כל עורך דין יודע שהקמה של תאגיד זה דבר מאוד פשוט, אתה חותם על כמה מסמכים, מעביר לרשם החברות, ותוך 24 שעות יש לך תאגיד מוכן. מה שאין כן, בסוכנות ביטוח תאגיד, אנחנו צריכים לעבור משוכה נוספת מעבר לרשם החברות של המפקח על הביטוח. רשות שוק ההון, המפקח על הביטוח הם רשות בפני עצמה, והם למעשה אמורים להעניק יותר שליטה בחברה שהיא תאגיד סוכן ביטוח. התקנון של חברה שהיא סוכן ביטוח תאגיד שונה מתקנון של חברה רגילה. הסכם המייסדים של אחת מהפעולות הנדרשות להצגה על ידי המפקח שונה מהסכם מייסדים רגיל. יש בו כל מיני סעיפים שצריכים לתת עליהם את הדעת במסגרת הסכם המייסדים. ומעבר לזה נדרשים כל מיני דברים נוספים שאנחנו נמנה אותם כעת. הדבר הראשון הנדרש והכי חשוב בפעילות של סוכן ביטוח תאגיד זה למעשה מנהל עסקים. מנהל עסקים למעשה זה סוכן ביטוח המחזיק ברישיון סוכן ביטוח באותם ענפים שבהם אנחנו רוצים שתעסוק סוכנות הביטוח. אם זה ענף ביטוח חיים, ענף ביטוח כללי, ענף ביטוח ימי, החיים נקרא היום פנסיוני, ויש גם כוונה לעשות ענף נוסף שיקרא ענף בריאות. בכל מקרה מנהל עסקים בתאגיד אמור להתחייב על סעיפים של תצהיר מנהל עסקים שהוא אמור להגיש אותו למפקח לביטוח. למעשה כל פעילות של סוכנות ביטוח תאגיד נעשית קודם כל מול רשם החברות ולאחר מכן מול המפקח על הביטוח שהוא אמור לתת את היתר השליטה הסופי בתאגיד לאותם בעלי שליטה. כל זה נכון כאשר אותם בעלי מניות שרוצים לפתוח את תאגיד הסוכן הם בעלי רישיון סוכן. ברגע שבעלי המניות או מישהו מבעלי המניות שמחזיק ביותר מ5% מהשליטה בתאגיד וכהגדרת הפיקוח שהוא יכול לכוון את פעולות התאגיד, למעשה אותו בעל מניות שמבקש את היתר השליטה צריך לעבור משוכה הרבה הרבה יותר גבוהה. למעשה נדרש סט שלם של מסמכים שעליו להמציא לפי מה שנקבע על ידי המפקח, ורק לאחר שיעמוד בכל המשוכה הזאת הוא יקבל את רישיון הסוכן, רישיון התאגיד. כל מבקש היתר שליטה בסוכנות ביטוח צריך לעבור שני שלבים. השלב הראשון אותו אמורים לעבור כולם, גם כאשר מבקש היתר שליטה מחזיק ברישיון סוכן וגם כאשר מבקש היתר שליטה אינו מחזיק ברישיון סוכן. כאשר מבקש היתר שליטה מחזיק ברישיון סוכן המשוכה היא יחסית לא גבוהה, צריך להכיר את הפרוצדורה, צריך לשנות את תקנון החברה, תקנון התאגיד בהתאם לדרישות הרשות, צריך לשנות את השם, ואז למעשה מוציא המפקח על הביטוח אישור לרשם החברות לשינוי שם התאגיד, כאשר שם התאגיד ייקרא בהתאם לענף בו יעסוק התאגיד, ענף הביטוח בו יעסוק התאגיד, אם זה XXX סוכנות לביטוח פנסיוני 2023 בע"מ, XXX סוכנות לביטוח כללי 2023 בע"מ, או כאשר התאגיד מחזיק בשני ענפים גם פנסיוני וגם כללי, השם של הסוכנות ייקרא XXX סוכנות לביטוח 2023 בע"מ. אחד הפונקציות החשובות ביותר למעשה בפעולות של תאגיד, של תאגיד ביטוח, ולמעשה מנהל עסקים. מנהל עסקים הוא אדם המחזיק ברישיון סוכן ביטוח באותם ענפים בהם יעסוק התאגיד. מנהל עסקים צריך לחתום על תצהיר, הוא גם בדרך כלל להכריע על בנת און מטעם התאגיד כלפי הרשות, כלפי רשות שוק ההון, ולאחר מכן יגיע לשלב ב' בו יבוצעו לבצע מספר שינויים והתאגיד יקבל את רישיון את היתר השליטה, ואז התאגיד יקבל את הרישיון להקמת התאגיד, ובמקרה של תאגיד קיים, ומבקשי היתר השליטה יקבלו היתר להחזיק, ורק אז רשם החברות יסכים להעביר את המניות על שם מבקשי היתר השליטה. כאשר מבקש היתר השליטה אינו מחזיק ברישיון סוכן, הסיפור הופך להיות הרבה יותר מסובך, והמשוכה מאוד מאוד גבוהה. למעשה המבקש היתר השליטה שאינו מחזיק ברישיון סוכן צריך להמציא למפקח על הביטוח בשביל השלב הראשון הרבה מאוד מסמכים. בין היתר תוכנית עסקית, מענה על שאלות במה הוא יתרום לשוק הביטוח, למה הוא חושב
שהקמת הסוכנות או קבלת יתר השליטה יקדם את ענף הביטוח בישראל. צריך לעבור משוכה של רשות התחרות, במידה ויש דרישה כזאת. הנושא של רשות ההגנה לפרטיות וכל מיני דברים מהסוג הזה. מאגר מידע רשום, איזה תוכנות הוא משתמש במשרד, איך הבטחת המידע שלו בנויה, כל הדברים האלה, ויש הרבה מאוד מסמכים שאנחנו יודעים לתת את הפתרון ואת המענה המושלם על מנת להקים את התאגיד. למעשה אנחנו עוסקים בהקמת התאגיד מאלף עטף. אין למי שכבר מחזיק רישיון סוכן ורוצה לפתוח להקים, לעבור מעוסק מורשה לסוכנות ביטוח בע"מ, אין להקמת תאגיד בין אנשים שמחזיקים ברישיון סוכן לבין אנשים שאינם מחזיקים ברישיון סוכן. למעשה קבלת יתר השליטה מתחיל בהסכם המייסדים, כמו שאמרנו, ואנחנו יודעים לבנות את הסכם המייסדים בהתאם לדרישות הרשות. תודה רבה.